שלום לכולם, ברוך השם אנחנו פה ביישוב החדש, יישוב אביתר. אנחנו עכשיו מתקרבים עוד מעט לחודש אב, כאשר עם ישראל נפל בחטא המרגלים. כאשר עם ישראל יקום וקם, הוא קם מעוז הרוח של יהושע וכלב, שהם אמרו, הלא נעלה ויכול נוכל. הרוח הזאת שיונקת מהאמונה, האמונה בהשם אלוהי ישראל, האמונה בתורה, האמונה בקדושת ישראל, בקדושת ארץ ישראל. הרוח הזאת תנצח את כל הרשעים הסביבים שמסתובבים פה, את כל החולשה מבית, את כל אלה שלא, שאין בהם אמונה. הרוח הזאת תביא דור חדש, ליישב בעוד דרגה את ארץ ישראל. ואחרי ארץ ישראל, את כל הקדושה הגדולה בעם ישראל, קדושת התורה בישראל. וגם אם יארך זמן, קצר או ארוך, עם ישראל אחרי 2,000 שנה בגלות, שציווה וקיווה וציפה וכסף, הנה החלום הזה מתגשם, דברי הנביאים, דברי התנ"ך, מתגשם לנגד עינינו, דבר השם אלוקי ישראל חי וקיים. ואנחנו משם מבקיעים את הכוח ואת הרוח, משם מבקיעים את החזון ואת התקווה. אנחנו קוראים לכל ישראל, לכל מי ששמע אותנו ורואה אותנו, כל מי שלא שמע ולא רואה, להצטרף אל הרוח הזאת ואל החזון הגדול הזה שהיישוב הזה מבטא, ולבוא עם הכוח, עם התקווה והאמונה, ועם זה, בעזרת השם, להשב את כל הארץ הזאת, ונגיע לחזון הגדול של עם ישראל, חזון הנבואה, חזון האמונה הגדול, חזון את המקדש הגדול, חזון הסנהדרין, חזון הגדול של ישראל לגאולה שלמה. לכן יהי רצון, ונאמר אמן. אמן.